בואו תשמעו משל יפה על הנמלה והצרצר. יום אחד פגשה הנמלה צרצר. היא אמרה לו, הצטרף היום קצר. הצרצר ניגן רקד, צרצר ושר, כי היה זה הצרצר יצור מוכשר. עוד מעט החורף בימים קרים, בואי סוף, הנה מצאתי גרגרים. עזבי הנמלה, השתחררי, בואי הצטרפי אליי ושוררי. או צרצר, אתה נחמד אך בעתיד, או תראה אתה בעצמך תגיד, למה התעלמתי מהנמלה שתמיד אספה מזון ולא חדלה. חורף בא, הנמלה בקינה, לה לה לה, הצרצר רועד מצינה. אך הנמלה אמרה לו, הן תזכור, לא הכנת עצמך לימות הקור. הצרצר ביקש רעד והתחנן, תני לי בביתך להתחמם. אך הנמלה סרבה ורק הזכירה שוב, להכין את עצמך זה כלל חשוב. מה נלמד מהמשל שכאן מושר? לא מספיק להיות נחמד, להיות מוכשר. לך אל נמלה, ראה דרכיה וחכם, הכן עצמך לחורף כשעוד חם. בסופו של דבר נתנה הנמלה לצרצר הכפול להיכנס למחילה. הצרצר ניגן והנעים את זמנה, והיא בתמורה חלקה עמו את מזונה. הנמלה כהרגלה שוב עסוקה, צרצרנו מנגן בלי הפסקה. הנמלה לימדה אותו שיעור חשוב, להתנצל הפעם הוא כבר לא ישוב.